יש משפטי חיזוק לאישה, משפטי חיזוק לגבר. אנחנו מתחילים עם אנשים, אחרי זה הם ייפגעו. ראית איזה יופי. שימו לב, כללים שאתם צריכות לחרות, לשרוט. פה, משפטי חיזוק לאישה. מתחילים. אוכל מוכן בתיאבון, זה הדבר הראשון. במקום כעס ודיכאון, קוראים לזה חשבון. אמתיני לשעת הפנאי, כדי לקבל את האשראי. לימדי לדבר קצר, פן יהיה מאוחר. ממשיכים, עוד משפט חיזוק. באמא שלו לא מתחרים, הוא לא יעזוב את החברים. תתמקדי רק ביתרונות, קוראים לזה לחיות. עזק! הגברים מחייכים, הם לא יודעים מה מחכה להם. תודה רבה. תודה רבה. הלאה, קדימה. משפטי חיזוק לגברים. אביתר, אתה מביא לך חמצן או שאתה רוצה לנשם עמוק? משפטי חיזוק לגברים. קדימה. אישה לעולם היא, בהקדמה של הסיפור. תדליק סיגריה ותקשיב לה, אל תראה גמור. תרבה להחמיא לה, גם כשהבית ריק. יש לה מודיעין עליך, והוא כל יום מתחזק. בית שני. באבא שלה לא מתחרים. לא, בלבד. באבא שלה לא מתחרים. לא, רגע, אני לא זמר, אמרתי לכם. תחיל עוד פעם. היום לא מתחרים, תפסיק לעשות שרירים. רק אתה נשארת מבין כל החברים. אל תנסה להבין אותה, תהיה שם בשבילה בכיוון. חבל על המאמץ אחי, קוראים לזה תיקון. הוא לא הביא לי כוס של מים, אבל עכשיו אני עכשיו את הבית, צורך פה צעקות. בלגן. תן לה כבוד, איך זה הולך עכשיו? הביתה הזה. איך הפזמון הולך? תן לה כבוד לפני כולם, ותקבל את כל העולם. עכשיו לבחורה. אל תנסי אותו לשנות. נו נו נו. תעשו טובה לבורא עולם. אתם זוג מושלם. אתם זוג מושלם. עכשיו אליו. אל תנסה אותה לשנות כדי לבנות. חברים, מי שיחרות לעצמו את הדברים הללו, תדע לך, תתמקדי רק ביתרונות. מי שתתמקד רק ביתרונות. קוראים לזה לחיות. את רוצה חיים טובים עם הבן זוג שלך? את חפשי את הנקודות השחורות שלו. לא יצא מזה שום דבר. רק כעס, מריבות וחוסר תקשורת. חפשי את היתרונות. אתה צריך להבין אותה, תהיה שם בשבילה בכיוון. תמיד בדרך. אישה לפעמים היא לא מובנת, אבל תמיד אתה צריך להיות שם. ברגע שאתה תהיה שם, עשית את העבודה שלך. ואבא ואמא לא מתחרים, זה דברים פשוטים שאתם צריכים לדעת. אוכל מוכן בתיאבון זה במקום הראשון. גבר אוכל, הגבר רגוע. אין פה אפס. ובאמת, תן לה כבוד לפני כולם, ותקבל את כל העולם. אישה צריכה להיות פה במקום הראשון, בהיררכיה, לפני הזוגיות, לפני המימוש עצמי, לפני הילדים, לפני המשפחה, לפני הכל. זכור את זה טוב, צדיק. תן לה כבוד לפני כולם, ותקבל את כל העולם. הדבר האחרון שהכי חשוב, שהורדתי בית אחד בטעות, אז אני חוזר עוד פעם. חידוש גדול, אבל זה אני חוזר, זה רק בשביל השם יתברך. לא מתחרים, הוא לא יעזור את החברים. אמרנו, תתמקדי רק ביתרונות, קוראים לזה לחיות. עכשיו זה המשפט ששכחתי. חבל על הדמעות שלך, תפני רק לאחד. הוא זה שיכול עליו, זה הוא, רק הוא בלבד. לא סתם השם נתן לי להעלים את המשפט. כי זה באמת, בסך הכל של הזוגיות, זה רק השם יתברך.